הפדלים שלו הרבה יותר נורמליים. דאון טיפה שונה. תגיד לי שאפשר להגיד לו. אתה יכול להגיד לו, המתפוק של נובמבר, כאילו טנגו חוקית מולו, אבל אתה מבין. פוקס נובמבר מפוקס רומאו, חופות ומעצורים נעולים, אמרה. פוקס נובמבר, מומי שלוש, סדה תימן. אוקיי, אתה לוקח. אתה יחד איתי, אבל בסדר? אני איתך. אנחנו לא מחזיקים את המכשיר קשר וישר עוברים תוך כדי טיסה.
קודם כל אביאט, נאביגייט ואז קומיוניקייט. ראיתי אותו? בוא נלך לשם, יכול להיות שיש לו איזה טרם אותם. ומצטרף, מסתובב יחד איתו, בסדר? אוקיי. אתה רואה אותו על האב שלנו? כן. יפה, אתה עושה לאב. הבטן הוא למעשה מבצע את הסיבוב, נכון? זה לא היה אור, יש שם איזה משהו בוהק, זה לא
יש מטוס מלפנינו למטה. אני לוקח. אתה לוקח? הפריו פה לא כל כך עובד, אבל... אז אתה אומר, אתה מנסה ללכת לפי... אני מנסה לפי התחת. אוקיי.
חושב שהיא מתרחבת גם קצת. מה שקורה בדרך כלל עם הטרנגול, שבגובה כמעט בהתחלה היא יכולה להיות מאוד מאוד בעייתית, עם הרבה מאוד משאבים, היא באמת הופכת להיות טיפה יותר יציבה, ככל שאנחנו עולים בגובה. כמובן, עד התקרה שלה. כן, ברור.
קצת נמוך לי. הפדלים פה, המהלך שלהם הרבה יותר קצר מהקילוטנגו. צריך להתרגל. בואו נסתובב חזרה, פנייה שמאלית, אנחנו, איך אנחנו פונים בעצם? שמאל נקי, ימין נקי, מייצר הטייה, מקבל את ההטייה, טיפסתי אל היושב, כדי שהרף יפה מאוד, אף יורד, אני טיפה לנו. יפה מאוד, איך אנחנו מסתכלים, מסתכלים כל הזמן. לאן אנחנו רוצים להגיע? אתה תהיה מול האצטדיון של דבר, אז אתה מתיישב. בסדר? כבר מתיישבים, שכמובן לפני שאנחנו מתיישבים אנחנו גם מסתכלים שמאל נקי, ימין נקי, בגלל שיכול להיות שהגיע איזה דאון שהוא היה בטוח שאנחנו מסתובבים. הבנתי. אנחנו פתאום, וואו, עשינו לו איזושהי הפתעה. בסדר? אוקיי. בואו נטוס עכשיו למרכז של המיכלים. בסדר? נקי שמאל, ימין נקי. נקי, מייצר הטייה, מקבע את ההטייה, טיפה מושך סטיק, קורא אף כפה לך קצת. כן. זהו, וכבר ליישר. על האף שלנו בשעה 12 רחוק, אתה רואה נקודה לבנה. כן, המגדל הסולרי. המגדל של השלים, כן. מכיר אותו יותר מדי טוב.
אנחנו באים על רוח ימנית ל-3-2, אז קדימה, תודיע להם. תימן מפוקס אומר עם הרוח ימנית ל-3-2. אוקיי. עכשיו אנחנו, עוד פעם אני מזכיר, מהירות, שומרים מהירות 95. מה עכשיו אנחנו עושים? בודקים, בדף. אני קשור, אתה קשור, אין חפצים חופשיים, אני מוכן. אני מוכן. יפה. מול נקודת הנגיעה, שזה עכשיו פחות יותר, היינו אמורים להיות בגובה 600, אנחנו טיפה גבוהים יותר מדי. אוקיי. איזה 50 מהרגל, זה בסדר. אז אנחנו מעריכים. זה בסדר. אוקיי. אנחנו טסים ישר, אנחנו מסתכלים שהמסלול תנוי ונקי, ושהוא יופיע לנו 45 מעלות אחורה, נקודת הנגיעה שלנו, תסתכל אחורה, עוד לא, עוד לא, עוד לא, עכשיו. אוקיי. בסדר? אז אנחנו נכנסים לצל הבסיס. המהלך הסופי במעצורי אוויר. הוא נועל את הגלגל, הם אמרו לי. בדיוק, כן. רק צריך להיזהר לפעמים, לא לתקוע אחר רגל פתאום.